עכשיו לזה, היום החל חג החנוכה, חג הגבורה, ואנחנו בחדשות הלילה בוחרים להצדיע לגיבורות המלחמה, או יותר נכון, יש מי שעשתה את זה בשבילנו בספר חדש. שלום דוקטור שרית ברזילי, אחת ממחברות הספר יוצאות מגדרן, נשים יוצרות סיפור חדש. שלום. ערב טוב שרון, וחשוב להדגיש שהספר נכתב יחד עם דוקטור רובית וורקו מנגיסטו. אז עכשיו אנחנו יכולות להתחיל לדבר על הספר. נכון. אז ספרי לנו באמת מה המיוחד בספר הזה. הספר המיוחד הזה מתחכה אחר 10 סיפורי חיים של נשים גיבורות, ששברו מוסכמות חברתיות, יצאו מהגדרות שהחברה ניסתה לגדר אותם בתוכם, וסללו לעצמן ולנשים אחרות סיפור חדש, שבילים אלטרנטיביים להצלחה במגוון רחב של תחומים בחברה, במשפטים, בתרבות, בחינוך, באקדמיה, נשים שיצאו מהגדרות שהחברה כל הזמן מנסה לגדר אותנו בתוכן. כן, ולכן את גם מתייחסת אליהם כגיבורות, נכון? כי הם בעצם פרצו את הגבולות. נכון. בואי ניתן כמה דוגמאות, למשל איריס חיים, שאנחנו כולנו נגלנו לאישה המדהימה הזאת בעקבות הסיפור המאוד טרגי של הבן שלה. היופי של איריס חיים, הגבורה שלה, אם מסתכלים על המושג גיבור, יש בו כמה היבטים. גיבור זה בא מהיכולת להתגבר, והיכולת של איריס חיים המופלאה הזאת להתגבר, מתבטאת בסיפור שהיא בוחרת לספר. יומיים אחרי שהאירוע הטרגי קרה, היא יוצאת בקריאה לחיילים שהיא מוחלת להם, והיא גם בוחרת לראות את הבן שלה יותם לא כקורבן, אלא כפרטיזן, כגיבור. השינוי שהיא עושה בסיפור שהיא מספרת, זה מקור הכוח שלה, שנותן לה היום להתרוצץ ברחבי הארץ והעולם ולספר את סיפור החיים שלה ושלו. האמת שהיא באמת אישה עם השראה, פגשתי אותה פעם אחת באולפן, והיא כאילו, היא מהירה, היא ממש מהירה. בואי נדבר על עוד נשים מיוחדות שיש פה, חברת כנסת, פנינה תמנו שטה. השרה לשעבר, שעלתה מאתיופיה והפכה להיות שרת הקליטה והעלייה, ואצלה יש היבט אחר נורא מעניין של המושג גבורה. היא רואה כשהיא עולה לארץ, אביה מחלק אותם לשתי מסעיות. במשאית אחת הוא שם אותה עם כל שאר האחים, במשאית השנייה עולה אימה עם אחותה התינוקת, וכשהמשאית מתחילה לנסוע, היא רואה את המשאית של אמא שלה מתרסקת, אמא שלה נשארת באתיופיה שנה, והיא כבר מגיל מאוד קטן מתפללת כל לילה לשובה של אמא, והיא מגלה את הכוח שלה בדיבור, בקול שלה. האמא חוזרת, והיא רואה את אמא שלה כגיבורת העל שלה. היא ממש רואה את החזרה של אמא שלה כזה הדבר שהציל אותה. אישה מרתקת ומופלאה. איך בחרת נשים? קודם כל היה לנו חשוב שאנשים ייצגו את מגוון הקשת של החברה הישראלית, יהודיות, ערביות, חרדיות, אתיופיות, עולות מחבר העמים, לשים את הגבורה בכל הקשת החברתית. חיפשנו מימדים שונים של גבורה. זהו, כי כל אחד זה סיפור אחר. נניח יש את פרופסור יפעת ביטון, נכון? יפעת ביטון שעלתה על בימות האום, וזאת גבורה אדירה, והביעה את המחאה נגד הפשעים המגדריים שביצע החמאס. סיפור מרתק גם כן, ואנשים מרתקות אחת-אחת ומלמדות אותנו איך אנחנו יכולות לשבור מוסכמות חברתיות שגדלנו עליהן. מה הסוד של, ניסינו לגלות מה הסוד של הנשים האלה, שמצליחות לצאת מהגדרות ולספר סיפור חדש. ומצאתן? מצאנו הרבה מאוד סודות. אז מה הסוד? בוודאי. קודם כל מדובר בנשים שלא פחדות להשמיע את קולן. נשים מאוד מאוד אמיצות. הביטוי תהי יפה ותשתקי הוא לא סתם ביטוי. בדרך כלל נשים קולניות שבוחרות להשמיע את קולן נתפסות כבוטות, חוצפניות. והנשים האלה ראו בהשמעת הקול שלהם סוג של שליחות, משום שהם הבינו שהן לא משמיעות רק את הקול שלהן, אלא שזה איזשהו קול ציבורי. כשרותי ישוע, מהפכנית חברתית, מגיעה לשר הקליטה, היא הייתה חלק ממובילות המחאה של תנועת האוהלים. והוא מציע, אומר לעוזר שלו, תמצא לה דירה. היא אומרת, לא, אני לא באתי לכאן בשביל עצמי. אני באתי בשביל כל הנשים שאני מייצגת, ומדובר באישה שחיה בעוני מחפיר באותם ימים. אז היכולת להשמיע את הקול שלי בצורה בטוחה. הנשים האלה מאמינות בחופש הבחירה שלהם. יש עוד היבט מאוד מעניין, אם מדברים על חנוכה, על המושג גיבור. שרון, את רואה את עצמך כגיבורה הראשית של חייך? שאלה טריקית, אני לא בטוחה. כאילו, כל אחד הוא הגיבור של עצמו, כן? אבל כאילו, יש את המשפחה שמבחינתי הם סופר חשובים, את יודעת, יש פה איזושהי חלוקה כזאת. הם כאילו הגיבורים שלי, כן? יפה, אבל זה מעניין, הפרשנות שנתת לעניין. במונח גיבורה ראשית, זה נשים שמבינות שהאחריות על החיים שלהם היא בידיים שלהם. אז מהבחינה הזאת... מהבחינה הזאת, סופר גיבורה, גיבורת על. כן.
אז הנשים האלה כולן חוות את עצמן כגיבורות על, כנשים שלוקחות אחריות על החיים שלהם. אבל שרית, זה נורא מעניין הדברים שאת אומרת, כי בעצם את אומרת, אנחנו עדיין חיים בתוך העניין המגדרי הזה, ששם את הנשים במקום השקט, בפחות להתבטא, ואת אומרת, לא, אנחנו צריכים לפתוח את זה, צריכים לעודד את הבנות כבר מגיל צעיר להתנהל בצורה אחרת. יש לנו בעיה מאוד קשה בחברה הישראלית. תסתכלי על קבינט המלחמה. למה השתיקו את התצפיתניות? אמרו שהן היסטריות. מה זה המושג היסטריה? המושג היסטריה בא מתוך היסטורי, זה רחם, מתוך איזושהי תפיסה שהאישה פועלת מתוך אינטואיציה רגשית. ועדיין, גם בישראל 2024, הקול של אנשים לא מספיק נוכח בשיח החברתי והציבורי. ואנחנו רצינו להשמיע את קולן. אנחנו צריכים לעשות חינוך מחדש לבנות שלנו שגדלות אל תוך תפיסה שהן רואות גיבורי על, בעיקר גברים, בסופו של דבר. איך משנים את התודעה מגיל מאוד מאוד קטן, כדי שניצור כאן שינוי חברתי. לגמרי. איפה אפשר להשיג את הספר? סטימצקי, צומת ספרים, בכל הארץ. הוא יצא לקראת חנוכה, חג הגבורה, בתקווה שנוכל לחולל ניסים ולראות בשובם של החטופים במהרה. כן, ולשנות גם את החברה הישראלית לטובת הבנות כולן. אמן. תודה רבה, דוקטור שרית ברזילי, תודה. תודה, תודה רבה.